יום יפה. כתבה ריקי זקן. יש לי שמש עגולה. יש לי שמש צהובה. שמש מחייכת, והיום שלי יפה. יש לי יום אביב, יש לי יום חביב. שלום שולח לכל אורח. יש לי אורח, הוא הביא לי פרח. יש לי פרח כחול, מריח לכל. יש לי יום יפה. יש לי כלנית, מעליה חיפושית. והיא חייכנית, ביום יפה היא סולנית. אנחנו חברים, ביום יפה שרים ומטיילים.